הזמן ישראלי. הזמן הישראלי הוא משהו בבחינת המלצה, הוא לא משהו קדוש. אין זמן ישראלי, זה בלתי ידוע, הכל משתנה, פה בישראל זה הכל הפוך. יש זמן ישראלי, הוא מאוד משולב, הוא מאוד מורבב, בכל זאת במזרח התיכון. אנחנו חיים לפי המלחמות, לפי שנים של מלחמות, זה הזמן הישראלי. אין זמן ישראלי, אין דבר כזה. בטח שיש זמן ישראלי, זה אינדיבידואל, זה תלוי. אנחנו לא אותו דבר כי אנחנו קיבוץ גלויות אחד גדול. במושג הזה שאנחנו קוראים לזמן ישראלי, מורכב העניין היהודי. אני חושב שיש דבר כזה זמן ישראלי, זאת אומרת, נדמה לנו שאנחנו אירופאים, אבל בעצם אנחנו, מה זה בדואינים? עם כל החסרונות והאיחורים, אני אוהב את הזמן הישראלי. כל ישראל בירושלים, שלום רב, השעה 10, הנה החדשות.